שלום לכן, צופים וצופות יקרות מאוד מאוד של פסטיבל דוק אביב, מהדורת 2020. אנחנו כאן בתדר, באולפן הדוקולייב שלנו. זה בעצם הדרך שלנו לחגוג את הפרימיירות של הסרטים הישראלים. השנה הזאת מאתגרת את כולנו, ואנחנו התכנסנו כאן, אנחנו גם נהיה פה. ב-9 בערב אור סיגול יהיה פה עם עוד 3 סרטים מהממים. אבל עכשיו אנחנו פה עם יואב שמיר וטניה אייזיקוביץ'. שלום לכם, הסרט המקצוע נביא, וזו באמת סיפור מיוחד במינו. יש בו הכל, יש בו חייזרים, יש בו קומיקס, יש בו דת מסתורית, חציית יבשות, ודמות אחת מאוד מאוד קונטרוברסלית שקשה להתעלם ממנה. הראלים הולכים שבי אחרי המנהיג שלהם, ראל, שנתן לבמה יואב שמיר גישה לעולמו. דבר שהתחיל כאות כבוד והסתיים עם קונפליקט גדול. אז שלום לכם שוב. לפני שאנחנו מתייחסים לסרט, אתה ביקשת, יואב, כבר הרבה שנים בתחום, ואתה מבקש להגיד מילה לאילנה צור, זכרה לברכה, מייסדת הפסטיבל וההוגה שלו, שהלכה לעולמה אתמול בבוקר. אז לפני שמתחיל עם השאלות על הסרט, בוא קודם כל תגיד אולי מילה לזכרה. כן, אז אני רוצה להקדיש את ההקרנה הזאת שלנו לאילנה צור, שבלעדיה לא היינו יושבים פה. כשיזדת הפסטיבל דוקו ישראלי היה משהו מאוד שולי, זניח, שלא כל כך התייחסו אליו, ועם הרמוד תשוקה ועם הרבה עבודה קשה, היא שמה את הדוקו הישראלי למפה. אני באופן אישי חייב לה הרבה מהקריירה שלי, רוב הסרטים שלי היו בדוק אביב, ועצוב נורא, ואני מקדיש לה את ההקרנה הזאת. אוקיי. וזה תמיד מעבר חד, אבל אנחנו נצטרך לעשות אותו, כי בכל זאת עברתם דרך ארוכה, וזהו קו הסיום שלה, וגם ההתחלה, אבל קו הסיום של העבודה על הסרט. אז אנחנו נצטרך גם להגיע ולהתכנס לאווירה חגיגית, ואני רוצה שבאמת נתחיל באיך הכל התחיל. בסרט אתה מספר שקיבלת אימייל מסתורי שהוציא אותך לסיפור הזה. בוא ספר גם לאנשים שעוד לא ראו את הסרט, מה באמת הוביל אותך לסיפור ואיך זה התפתח משם. אז קיבלתי באמת יום אחד אימייל מסתורי שמודיע לי שזכיתי להיות מדריך של כבוד של התנועה ראלית, שלא שמעתי עליהם מעולם קודם לכן. עשיתי מיד איזה חיפוש גוגל כזה, לראות במה מדובר, זה היה נראה, נשמע לי כזה... בוא נגיד ש... יחד עם החיפוש זה גם היה נשמע לא פחות מופרך ממה ש... מההזמנה הזו. זה קצת כמו הניגרי, הניגרים שאומרים לך שזכית ב-200,000 שקל. מי שכותב לך היום אומר, אני מנהיג של דת שאתה לא מכיר, בחרתי בך, כבוד עצום, אתה יכול לבוא. כן, אבל צריך לזכור שמדובר ביוצרי דוקו, ואנחנו אוהבים כבוד ופרסים, אז כשמזמינים אותנו אנחנו באים. ואז האמת שטניה ואני היינו בחופשה באיטליה באותו זמן, והמפגש הזה היה בסלובניה, והיינו עם המצלמה ואמרנו, בוא נלך, כאילו, מה יכול להיות? מעניין, בטוח זה יהיה, וככה זה התחיל. ובאמת, מה היו האתגרים הכי גדולים של ההפקה? זאת אומרת, זו באמת נראית הפקה מאוד חוצת יבשות גם. זאת אומרת, אתה קופץ שם מדינה למדינה, שם כותרת, אבל מאחורי כל כותרת כזאת עומד הרבה כסף, משאבים, זמן. איפה הרגשתם הכי קשה בהפקה? הכי קשה מבחינה פיזית, אני חושב שהצילומים בבורקינה פאסו, במערב אפריקה, היו מאוד קשים. זה היה איזה סוג של חור כזה, הכפר הראלי, ש... עם ג'יפ 4x4 היינו צריכים לנסוע איזה שעה שמתוכה רוב בשטח די קשה בשביל להגיע לשם, והיינו שם כמה פעמים. מעבר לזה זה גם היה הרבה פאן, כאילו אנחנו לא באמת יכולים להתלונן, היינו במקומות מקסימים, היינו באוקינאווה ובטיוואן ובמקומות שבאמת לא חשבנו שנגיע אליהם, אז אנחנו לא יכולים באמת להתלונן, לא? ממש לא. לא, אין תלונות. אני רוצה גם שנייה לפנות לקהל בבית ולהגיד לו שאם אתם יש לכם שאלות על הסרט שזה אתה ראיתם, אנחנו ממש נשמח, תרשמו לנו בפייסבוק ואנחנו ממש מקבלים את זה לייב, זה פלאי הטכנולוגיה, וככה אנחנו נשאל אתכם את זה. אז אתם אומרים שכאילו הכל בגדול היה פן וכיף, אבל ראל מעלה קונפליקטים גדולים, זאת אומרת זה דמות לא פשוטה. קונפליקטים סביב סוגיות של דת, סביב סוגיות של זכויות נשים,
ספר קצת על הקונפליקטים שהתחילו לבצבץ, אתה גם מספר על זה בסרט. מתי זה באמת התחיל? מתי אתה, הרגע שאתה מבין שאולי זה כבוד גדול, ובאמת יש פה משהו של אהבה ושלום וזה, אבל יש איזה משהו מתחת שהוא לא לגמרי עוד שלם לך. כן, זה היה סרט מאוד מאתגר מבחינת מה רוצים להגיד, כי סך הכל נעשו די הרבה סרטים על כתות בשנים האחרונות, Wild Wild Country ועוד די הרבה סרטים, עכשיו יש איזו סדרה שרצה ב-HBO, כלומר העולם הזה די גדוש ורבוי, וגם לא, רצינו לעשות סרט מסוג אחר קצת, כלומר לראות איך אנחנו נכנסים לעולם הזה מכיוון קצת אחר, ובדרך כלל הסרטים האלה יש להם איזה כמו פורמולה כזאת שכמעט תמיד מצלמים אותם בדיעבד, אחרי שהמנהיג או שהוא לא בחיים או שאין לה יוצרים גישה אליו. כן. ובעצם פה היה לנו סוג של הזדמנות באמת נדירה לעקוב אחריו בזמן אמת, ולנסות להגיד משהו אולי קצת יותר עמוק, קצת יותר פילוסופי. אז לא חיפשנו באמת את ה... כלומר, זה לא נעשה מכלתחילה מתוך מטרה של סרט של להוריד אותו. אני חושב שרוב הצופים שרואים את הסרט לא באמת חושבים שהוא פגש חייזרים. אז בוא נגיד, זה היה כמו איזה מין נתון שלא היינו צריכים להתעמת איתו, לדעתנו. ואז זה לקח אותנו למקומות של בעצם עיסוק יותר בשאלות גדולות יותר של מה זה דת, מה זו כת, עד כמה באמת הסיפור של ראלים החייזרים שונה מסיפורים של נביאים אחרים שאנחנו מכירים אותם בהיסטוריה. ואנחנו גרים בישראל ואנחנו סך הכל זו מדינה שמאוד מאוד מושפעת מדת, יש פה הרבה קונפליקטים שהם קשורים לדת, אנחנו רואים, לא צריך ללכת רחוק, אנחנו הולכים לבני ברק ולירושלים ולראות דתות או כתות, שזה גם הסרט נוגע בדבר הזה שבעצם הדברים שהם מאמינים בהם והאמונות שהם הולכים אליהם הם לא פחות קיצוניים או מוזרים ממה שקורה אצל ראל. באחד הרגעים מישהו שם מסביר בסרט שבעצם דת זה כת שהתפתחה לה ויש לה פשוט הרבה מאמינים, אז קוראים לזה דת מאותה רגע. רציתי לשאול מה היה הרגע הכי מורכב איתו בצילומים. הרגע עם ראל? כן, נפגשתי איתו הרבה, יש איזו תחושה לקראת סוף הסרט שפתאום יש ביניכם איזה מורכבות. האמת שרגע מעניין שלא לא נכנס לסרט, אבל בשלב מסוים אני חושב כשראל והחבר'ה שקרובים אליו הבינו שאין להם בעצם, בדרך כלל סך הכל קיבלנו גישה באמת חסרת תקדים. רוב הפעמים שעיתונאים היו בסביבה שלו, אז זה היה מאוד מאוד מוגבל, רעיון קצר, מאוד... מאוד מבוקר, עם שאלות שאתה צריך להעביר מראש. עכשיו, אנחנו היינו באיזו סיטואציה אחרת עם הסרט, ואז הם הבינו שאין להם בעצם את ה-final say על הסרט, ה-fine cut, שבעצם אני יכול לעשות איתם מה שאני רוצה. וזה הכניס אותם קצת לאיזה מין סוג של חרדות כאלה. היה אפילו שמועה שמישהו שם מהסביבה הקרובה טען שאנחנו מהמוסד ובאנו להרוג אותו. זה לא נכנס לסרט בסוף, אבל זה היה שם נוכח בצילומים מאוד. הרגענו אותו שאנחנו לא מהמוסד ושאנחנו לא רוצים להרוג אותו ושאנחנו נשתדל להיות הוגנים איתו, ואני חושב שהיינו הוגנים בעצם בסיקור שלו. מה שמוביל אותי לשאלה הבאה, האם הוא צפה בסרט? אז ראל צפה בסרט, היינו בפסטיבל מאוד גדול שנקרא פנטזיה במונטריאול, שזה פסטיבל של סרטי מדע בדיוני ופנטזיה, וראל בעצם הרבה שנים גר בקוויבק, אז יש לו שם קהל גדול של מעריצים, וזה היה מין ביג דיל כזה שהסרט שם, והחבר'ה של הפסטיבל בעצם ארגנו איתו סוג של שיחת סקייפ מצולמת, והוא הגיב לסרט, אנחנו היינו די ככה במחשבות איך זה הולך להיות. סך הכל הוא היה בסדר עם הסרט, הוא אמר שהוא מעריך את העבודה שלי, שהוא לא מאמין בצנזורה, וסך הכל הוא יצא בסדר איתנו בסוף, כאילו גם, כלומר, הוא עמד מאחורי הדברים שלו, ואני חושב שהסרט לא עושה לו יותר מדי הנחות, אז ריספקט. באמת, גם הפייסבוק שלנו מלא באנשים שמגיבים וכותבים שהסרט ריתק אותם. מה באמת התגובות של הקהל עד עכשיו? אתה סיפרת קצת על פסטיבלים, איך הקהל מגיב לסרט? אז לצערי הסרט יצא ממש שהקורונה התחילה, אז היינו אמורים להיות באיזה 10 פסטיבלים במלא מקומות בעולם, ואת כולם עשינו בכל מיני זומים מהבית, אבל אני חושב שהסרט תפס אנשים, ואני חושב שבאמת בגלל שהוא אולי הסרט הראשון שלא מתייחס לקאט בקונבנציה של קאט זה רע,
בואו נראה את הנושא של הניצול, אני לא מסתכל על זה בזווית יותר רחבה, אני חושב שהרבה אנשים מתחברים לזה, וזה נותן הזדמנות לחשוב על הדברים האלה בצורה יותר פילוסופית, יותר רחבה. אני גם רוצה להזכיר לקהל שאם יש לכם שאלות נוספות, אז אנחנו פה ונשמח לקבל בפייסבוק תגובות. למה דווקא אתה בעיניך? כאילו, למה המייל הזה הגיע דווקא אליך? איזה סרט, לדוגמה, שעשית, אתה חושב שהכי דיבר עליו, שגרם לו לשלוח את המייל, מה הוא צפה בו, אתה יודע, בגדול? כן, זה היה כתוב במכתב, במחסומים ובהשמצה. שני סרטים שהייתה בהם ביקורת בעצם על ההתנהלות של ישראל, במה שנוגע לכיבוש, על סוג של קורבנות, בדברים שקשורים לאנטישמיות. ראל, מעבר לזה שהוא אוהב סקס ופן, הוא גם יש לו תפיסות פוליטיות של שמאל רדיקלי, אז הוא התחבר לזה. הוא כל שנה מזמין אנשים, כלומר, הייתה שם רשימה די מכובדת של אורחים שהוא הזמין, אף אחד לא הגיע, אבל אנחנו הגענו, ואני שמח שהגענו, אני חושב שהזדמנות מגיעה. יצא לכם ביג טיים מזה שהגעתם. עכשיו אנחנו גם בשלב של הקרנות, של בחורות, אנחנו רוצים לתת הזדמנות להגיד תודה. הסרט לא עושים לבד. אז באמת, טניה ויואב, אם אתם רוצים להגיד תודה למישהו, אנחנו נשמח לתת לכם את הבמה, ולהודות לכל אותם אנשים שעזרו לכם. אנחנו גם נזכיר לקהל, שוב, אם אתם רוצים לשאול משהו ספציפי שעוד לא נאמר בשיחה שלנו, אז אתם מוזמנים לשאול אותנו עכשיו בפייסבוק, או יש לכם מחר, ב-9 בערב, שיחת זום, שאפשר להירשם מעמוד הסרט באתר הסרט, באתר דוק אביב, ובשיחת זום אפשר, אתם תפתחו עוד יותר את כל הנושא הזה. אז באמת בוא נעבור לשלב התודות בפרימירה החגיגית והמקוונת שלנו. אז התודות זה טניה, כי יש לה זיכרון הרבה יותר טוב. וגם אנחנו מאוד נגישים, בסך הכל אנחנו נשמח שיכתבו לנו לפייסבוק, אימייל, אנחנו נשמח להיות בקשר. תראו, יש עניין בבחורות המקוונות האלה. אנחנו רגילים שאנשים ניגשים אחרי הסרט, אומרים, נהנים, תגובות, אתה שומע שיחות קטנות בשירותים, אין את זה. אז דברו איתנו, אנחנו צמאים לפידבק שלכם. בהחלט שנה מאתגרת. כן, טניה, אנחנו איתך. אז קודם כל תודה שצפיתם, ואני גם רוצה להודות לכל השותפים שלנו. הסרט הוא בעצם קופרודוקציה בינלאומית, יש לנו שותפים גם מאוסטריה וגם מדרום אפריקה, וגופי שידור וקרנות זרות. אני רוצה להודות למי שתמך בסרט הזה בארץ, שזה קרן רבינוביץ' וכאן 11, ובאמת להודות לכל האנשים הנפלאים שיצא לנו לעבוד לצידם, נשות כאן המדהימות והשותפים שלנו מקרן רבינוביץ' שהיו בית ממש חם ותומך וחכם וסבלני מאוד. וזהו, אני כאילו ממש... זה גם לא מובן מאליו שתומכים בישראל בסרט כזה שהוא לא צולם בישראל ואין לו איזה זווית ישראלית מאוד חזקה, אז... סחטן על כאן, שבעצם נותנים ליוצרים שלהם את החופש לעשות סרטים שהם לא רק קשורים לדברים מאוד מקומיים, אלא נותנים לנו לפרוס כנפיים, ואני מקווה שיהיו סרטים כאלה שיהיו יותר גלובליים. יש לך? סליחה? לא. הבמה יש לך. וחוץ מזה אני גם רוצה להודות לאנשי צוות, בגלל שזו הייתה קופרודוקציה, אז הרבה מהאנשי צוות היו זרים, אז... אני אדלג על התודות להם, אבל אני רוצה להודות לנטה דבורקיס, העורכת המדהימה שהביאה אותנו לאיפה שאנחנו היום, שזה ממש לא מובן מאליו גם על כל הסבלנות והכישרון, וזהו, ואני אדלג על השאר. וגם לשלום מסחרי, העורך דין שלנו, שהיה חשוב פה, כי בסרט כזה אתה חייב עורך דין טוב לצדך. והיה רגיש וחכם ותומך ומדהים. זה סרט מפתיע, מרגש, מעורר מחשבה, קונפליקטים, ואני באמת מקווה שכמה שיותר עיניים גם פה וגם בחול יראו אותו. ואני ממש מודה לכם שבאתם, כמו בכל סוף פסטיבל, יש את עניין התיקים של פסטיבל דוק אביב. הם תיקים מאוד מדוברים בתעשייה, אז יש לנו פה את הטקס הקטן הזה. תודה רבה. באמת איזה מילת סיום שלך לצופים בבית? אני מקווה שהסרט יגרום לאנשים לחשוב, ויראו את זה מעבר כן, הסיפור הזה הוא סיפור מופרך ואבסורדי, ודווקא בגלל זה אפשר לפתוח את הראש למקומות ככה פחות צפויים. לגמרי. אז אני רק אזכיר לכם שאנחנו באולפן דוקו לייב, אנחנו נהיה פה גם
מ-9 בערב עם אור סיגול ועוד 3 סרטים מדהימים. ובכלל עד יום שני אנחנו פה עושים בחורות לסרטים הישראליים, מדברים עם היוצרות והיוצרים. וזהו, ותודה רבה לכם שהייתם איתנו היום, ותישארו איתנו בהמשך הערב. תודה רבה ובהצלחה גדולה עם הסרט המהמם. תודה רבה. תודה.